يحاولوا يصلوا اول شيء لمصلحه سعيدين رح يدلون حول الزراعة وسهم المرضوف كيف بامكان استثمار المحافظه على هاي الارض واستثمار هاي الارض من خلال المبادرين في عندنا اليوم ضيوف قريب كبير من الخاتم بقول يوري فوكس ومويش ليبي يوري فوكس اخصائي في الجنوب بامرتو لتني شيء نعطي تاوتو بسخنين اللي اخر شغلوتي انا شيء الان ترسيه امرت لي بخودها صار مثل على البنات اللي هسكت بك عاقبي هذا فامروا لي خبالف على دي عاد كده كاف خبيراي امروا لي على خبالف على دي يعني كيف تخاف اشي بمقدارين بمين يجي بو بشنوتا 65 شي سللوا تعالى تعالى تمام ابو بيلا ارسي ולצערי, מאז ב-65 ועד היום לא הצלחנו לקבל אפילו ליטר אחד מים למרות שהמוביל הארצי עובר ליד מלא. אנשים פה יכול להיות שהיו עדים שחטו כבשים, קיבלו את בניו של כבוד נשיא המדינה, שרים, סגן שרים, ואליד סעדי שהיה סגן שר החקלאות הגיע ושריין קרוב ל-40 מיליון שקל. עד היום משוריין לפרויקט הזה קרוב ל-40 מיליון שקל במשרד החקלאות. אבל מזה כמובן לא דובים ולא יער. אני רוצה להגיד לך, אני מדבר בשמם של אנשים, אנשים לא עובדים. ותשאל כל אחד, אגיד לך חבל על הזמן, אנחנו כבר שמענו הרבה הבטחות, נמאס לנו, ואם הנושא הזה לא יתממש בתקופה הכי קרובה לצערי, אז אנשים יתבזרו מפה ויגידו חבל על השעה שיש כאן. עד כדי כך, אני אענה לגובה. אז אותו בחור מתל אביב ומאילת מותר לקחת את האדמה שייטה בו. ולבנות על 700 מטר על מנת להנה מאוויר נקי ומנוף מדהים ולאנשי המקום אסור להם? אז זה חלק מהמרורות שישנה בתוך כל איש ואיש מהנוכחים פה ומהאנשים שלא הצליחו להגיע. אז שם עדיף לחבר את כל מי הדרכים למט"ש כרמיאל ואז להנה לא רק מחקלאות שתניב פירות לכולנו, אלא גם יש לנו פארק אבו גזאלי שאפשר להפוך אותו לפארק תיירות שיהנו ממנו יהודים וערבים כאחד. אבל אני רוצה להגיד לכם, אני כראש רשות, כאזרח, לא מצליח באמת להרגיש את השוויון האמיתי. הממסד לא נותן לי להרגיש שאני אזרח שווה. על מנת באמת להגיד, אני אזרח במדינת ישראל שווה עם כל אזרח. ושנפגשתי עם מר משה לוי, אמרתי לו, הסתרתי את דעותיי, אני אומר את זה בכל מקום, בתקשורת, בכל מקום אני אומר מה אני חושב ומה אני מאמין. בסופו של דבר, כולם רוצים שלום אמיתי. של אחווה, של בסיס, של אברהם אבינו, של יצחק, של יעקב, המשותף לכולנו. ואנחנו, יואל יציג לכם, שהוא האבא של זה 40 שנה. 38. הוא יודע לעשות לא רק את הפרי אלא להוציא מהפרי. החוכמה היא הרבה יותר גם איך להוציא מהפרי כל מיני דברים. גם יזיים יותר, יש פה הרבה זיתים. והחוכמה שתוצג פה, הדעת שתוצג פה היא לא דעת לחקלאות. היא חקלאות, אבל איך להוציא מהחקלאות הרבה דברים. אותו צבא בודק במדבר ואוגר 80% מים. מי שצפה במדבר יכול לשתות את המים של הצבא. ומהצבא עושים כל מיני דברים שסיפרנו לרחל פעם ראשונה, היא אמרה, אני מתעלל. מוצאים מהצבא לחם, עושים מהצבא ריבה, מוצאים מהצבא חומוס, מוצאים מהצבא ספוג, מוצאים מהצבא סלט, עכשיו לא רק מהפרי, גם ממה שקוראים עלה, זה לא עלה, זה עץ, אפילו מהשורש. החוכמה נמצאת אצל אנשים כאלו, שעובדים על זה 38 שנה, ולא רק במדינת ישראל, בכל מיני מקומות. ואת ההמשך, המומחה יואל פוקס